למרות שיש כמה אוהדים שלא אוהבים את הרעיון, ברעננה ובהרצליה יצאו לדרך עם קבוצה חדשה. מהיום אמרו בני השרון. בהרצליה אימנתי שנתיים, ואלו היו שנתיים מהמוצלחות בקריירה שלי. אוויר הרים בני השרון, תתרגלו לשם, זאת קבוצת הכדורסל החדשה שמאחדת את בני הרצליה ומכבי רעננה. נכון לעכשיו חתום בקבוצה רק בן שרון אחד, גיא קנטור, אבל עם מאמן חדש ותמיכה כלכלית רחבה, הקבוצה מסתכלת קדימה בתקווה, כפי שמדווח ברוך שמילוביץ'. עכשיו זה רשמי, קבלו את בני השרון, הקבוצה מאוחדת של הרצליה ורעננה. חודשיים של דיונים, תמיכה של 3.5 מיליון ש"ח מהעיריות וגם גיבוי כלכלי של הנרי קנאטי הספיקו כדי להחתים מאמן שכבר היה שם ושאמור להוביל בדרך החדשה. באופן אישי אני מאוד שמח לחזור לאזור הזה, מה עוד שבהרצליה, במיוחד בהרצליה, אימנתי שנתיים, ואלו היו שנתיים מהמוצלחות בקריירה שלי. כרגע חתום בקבוצה גיא קנטור, ומלבד גיא אין אף אחד בקבוצה. האיחוד הזה מסיים תהליך שנפתח כבר ב-1999, אחרי שהרצליה עם בירנבוים זכתה בגביע המדינה, ובזמן שרעננה עלתה לגמר הפלייאוף, ואפילו גנבה ניצחון ביד אליהו. אבל עד להכרזה היום, שתי הקבוצות איבדו את כל הכוכבים המקומיים ונקלעו למשברים מקצועיים וניהוליים. אני חושבת שצריך היה לעשות את האיחוד כבר לפני 3.5 שנים ללא ספק, אבל אתה יודע שצריך גם איזשהם נסיבות כמו שאמרתי. היום היה חלון הזדמנויות וצירוף נסיבות כזה שאפשר את האיחוד. אני לא רואה את זה בתור השקעה, בוודאי שקשה מאוד, אי אפשר להרוויח כסף, זה לא עסק, אין ספק. ומי שתורם אז מקבל, או אפשר לומר שמקבל חשיפה. לא תמיד הצלחנו למלא אולמות וזה לא יד אליהו. לכן היום אנחנו קוראים לכל האוהדים לעזור לקבוצה הזאת, להתאחד. שנה ראשונה זה שנה קשה. כן, לא הרבה אוהדים יש לשתי הקבוצות יחד, ואפילו ביניהם לא כולם מרוצים מאובדן הזהות. כשהתמעטו הדיבורים והכדורסל לתפוס את המקום המרכזי, אולי אז גם הם התרגלו לעודד את קבוצתם החדשה, בני השרון. לא נבוא למשחקים, לא נבוא... בגבעת שמואל